אתה, קח את זה, ותגיד, אני אוהב ערבים. את קחי את זה, ותגידי, אחמד טיבי, תעשה לי ילד. ואתה, בשבילך לא נשאר כלום, אז תעמוד דום ותגייג את התקווה. כן. יופי, עוד. שמה איתי? אותך אני שומרת לתוכנית האמיתית שלי. אני הולכת. הלו? איפה היית בשבוע האחרון? אני צריכה אותך מיד. גלי, ראיתי את הים. אוקיי, חכי שם, אני כבר באה, אני רק צריכה לעשות טלפון. היי חן, מה אתה עושה? אני בישיבת צוות. מה? אבל החתונה שלי עוד 3 שעות. מה? זה לא עוד יומיים? טוב, אני מגיע. הלו? שלום, כאן צפיים תל אביב. כן. אני בת 24, מוארת בנפשי ואוהבת פרנקים צעירים. שמעתי שיש לכם משרה פנויה. לא, אני לא חושב. חכי, יש לי ממתינה. כן. רמי, ממש כיף פה בחתונה. נראה לי נשאר פה עד סוף יולי ככה. אוקיי, אני מבין. ביי. תשמעי, מזל מזלך. בדיוק התמנתה משרה. יש לך איזשהו ידע ימי? לא. את רואה עם אנשים? לא. את כיפית שמצחיקה? לא. את שפויה? לא. את רוצה משכורת? לא. ברכותיי. קבלת. אוקיי, התקבלתי. מה עכשיו? וודקה? סיגריות? דגלי פלסטין? פעילות חוף? טוש! תירגעי. פעם לא מדובר בעוד סתם תיאטרון גרוע. זה נושא רגיש מאוד ואני מאוד אכעס אם תהרסי לי אותו בצעדים זיזים. לפני הרבה מאוד שנים השארתי שם משהו יקר לי מאוד, ובידיים הלא נכונות, בואי רק נגיד שהוא יכול להרוס את כולנו. לתמיד! אבל, מה זה? איך אני משיגה את זה? יש רק בן אדם אחד שיודע את זה. נו, רבין, איפה זה? רבין, תגיד לי, רבין! עשיתי הכל, אפילו חמאה. זה כאילו שעושים עם ברזל. הוא פשוט לא מדבר. אולי יש עוד דרך אחת לגלות את הסוד, אבל זה מסוכן. מאוד מסוכן. את בטוחה שאת יכולה לקחת את זה על עצמך. הכל למען תיאטרון גרוע. הסוד הוסתר בכל אחד מחברי השכב"ג. בכל אחד מהם
מוסתרת פיסת מידע. אבל למה שהם יגלו? או שתגרמי להם לאהוב אותך, או שתמררי להם את החיים. שלום שכבת שמיניות יקרה, אני נוער, והנה טופי! איך היה לכם היום? כמה שמאוד נהניתם, אתם ממש אחלה, אני ממש אוהבת אתכם. הנה טופי! אוקיי, אז תסכמו את הפעולה, יש לכם ציפיות, אני יכול לעשות בשבילכם משהו. איפה זאת שגלי מחביאה? אני מקווה שנהניתם. הנה טופי! הכל נראה טוב, אבל משהו מרגיש לא בסדר. כן, גם לי. עכשיו הכל בסדר. ואיזה דרך יותר טובה להראות אהבה? נראה מסתום שיקדם את העלייה. הרמז הראשון התגלה, פעל במהירות, זה. חודשיים של נחמדות, טופי ופיצה, בשביל זה? אף אחד לא אמר שזה הולך להיות קל, אבל אם ללכת בטוב נכשל, תמיד יש עוד אפשרות. מה, יוצאים לים? כן, רוצים צופים, סדר קו? כן, אבל רק מצופים. בוא'נה, אבל החניכים שלנו לא באמת טובים. זה נראה לך הגיוני שאתם יושבים כאן בפלאברה והחניכים שלכם עומדים לצאת לים ואפילו לא בדקתם אם יש להם תחתונים? אחר כך אני צריכה לקבל טלפונים מרן קרני מההנהגה שמתקשרים אליו הורים מודאגים שהילדים שלהם חוזרים הביתה עם שפשפות. אחרי זה אני צריכה לעמוד בחקירות וצעקות של רמי. בונה, אבל נועה, דוגרי, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. זה היה הקיץ של חורף שנת 95. היינו אני והתימני. נתתי פקודה לשחרר את חבלי הירכתיים ולאחוז בחוזקה את החרטום. הטה-טה-טה-טה-טה, הטה-טה-טה-טה-טה-טה, הטה-טה-טה, הטה-טה-טה-טה-טה-טה, הטה-טה-טה. לסיכום, הצופים זה חר. כן, אבל מה שאתם לא מבינים, שיצא פקודה ממרכז השרץ ומרכז ההנהגה שמעכשיו אין פעילות ימית. זה לא קשור לזה שאני שונא את הים. מעכשיו אין פעילות ימית, רק סנדות, סריגה והלהקה. אבל בונה, דוגרי נוער, ההפלגה ארוכה עוד יומיים, ובונה, דוגרי שבונה, הבונה שדוגרי, הדוגרי שבונה, בונה דוגרי, הטה-טה-טה, הטה-טה-טה-טה. כן? זה מה שאתה חושב. מולה, כמה פעמים אני צריכה להגיד לך, אסור לך להגיע למרינה לפני 10. זה לא אני, פשוט נוצר מצב שרן לא רוצה שתדריכי. תודה רבה. הרמז השני. שלום, אמיר לנצמן. אני מהצבא, מיחידה סודית.
השלישי התגלה. היי רן, זאת נועה. יש לי רעיון גאוני. בואו נעשה שער חשמלי. הרובד הרביעי התגלה. תשמע, יונתן, אם אתה לא רוצה לבוא בשבת, פשוט תגיד שיש לך ארוחה משפחתית. גם אתה, נועם. הרובד השביעי התגלה. כל הרמזים נחשפו, בוא אליי מיד למשרד. לחדר הדרכה, דביל. זה. נראה לי שהבנתי. כיף לרתק. ובטח קשור לגיא. די נו זה, אני חייב להבין מה זה, למה כל מקום שאני הולך משתל את הפתקים החורבה? נעים שלך. תפסיק לבכות, דרדק. זה עניין עתיק יומי. לפני הרבה שנים מצאתי קלטת שלא הייתי צריכה למצוא. היינו צריכים להחביא את הקלטת. הם ידעו שיום אחד הם יצטרכו את הקלטת הזאת. הם הטמינו את המפתח בתוך כוכב עולה. שבסוף הוא יחליט למי הוא יביא את המפתח לקלטת. זה טל טל צוקרט. צוקרט. כאן מוחבא המפתח. עלייך ליצור איתו קשר קרוב, שייתן בך אמון. את הרי אוהבת ילדים קטנים. ואז, ברגע שהוא בוטח בך, עלייך להגיע איתו למצב של רפיון מוחלט, למען הרפיית השרירים התרבותיים. ואם זה לא יעבוד, תפתחי לו את התחת בבוקר הזה. דברים שפועלים לטובתנו. הוא בטוח לא הפסיד אף בומבה מלא אחד מאז 95. הוא אומנותי. ובואי נגיד שאם שכל היה כסף, הוא היה מקבץ נדבות עם מילה. אוקיי. שכבת טטיס! אלה הגיעו לצופיה בסביבות שנת 2000. עברו לצד שלנו בסביבות 20 דקות אחר כך. וזהו, הם לא שווים כלום. רמי זיגדון, יליד חיפה, שנת 80 פחות או יותר. תלמיד חרוץ למשפטים וחובל בעברו. רמי מלא בקסם אישי ובחומוס. הוא אוהב טיולים ארוכים על החוף, לאור ירח, מוזיקת מעליות ואת תמר. אין לך שום סיכוי עליו, אבל אולי תצליחי, יש לו חולשה למשחקי חשיבה. שכבת מונס. חבורה של נינג'ות מובחרות, חסרות מעצורים. שלחנו להם כמעט כל מפגש שיכולנו. מיקי נקניקי, מישה אוזבקי ואפילו את חורי ובמר. התייאשנו מלהביס אותם. פשוט תתחמקי מהם ותתרחקי כמה שאת יכולה. תביא אותו הנה, אני כבר אטפל בזה. טוב, יאללה, בואו נלכות סירה. מה זה? יאללה, בואו נכין כדורי שוקולד. טוב, יש רעיון, בואו נאכל במבה. הלו, מה זה? כל הקבוצות האחרות אכלות ביסלי ואתה תוקע אותנו עם במבה? מה זה? לא רוצים במבה, לך מפה, לא צוקר, אפשר לעזור לך במשהו? אני חושב שיש...